אהלן חברים וברוכים הבאים למדבר יהודה. עכשיו אמור להיכנס איזה שוט של רחפן. בגדול רציתי לטייל בים המלח במדבר יהודה למשך כמה ימים עם הג'יפ של אחותי, אבל חנוכה והכל מפוצץ באנשים, אז כל מה שרציתי לעשות לא עשינו בסוף, אבל חברים באו לבקר, עשינו אחלה דברים במקום. שלב, עכשיו אתה יכול לשים את הרחפן. אוי, פרץ. וואלה, יותר טוב מזה נשתגע. איזה יופי. מקום הכי קסום בארץ. למה אנחנו עומדים פה? למה אנחנו פה? יש לנו מעבר. יש לנו בכאילו ג'יפ. נכון. הוא רק נראה ככה, אבל הוא לא ככה, ופשוט יש שם איזה תעלה חמודה ימינה. לא, נראה לי שזה יהיה בא על הג'ימני. יש פה... אתה נהג אדיר. אחי, אני חייב להגיד. אתה אומר את זה, שמה? שיהיה לי בריא הדסטר הזה. נו, אז עושה מצווה. עושה לנו פה איזה שקית על הרצפה. תנקו אחריכם, בבקשה, בבקשה. אנחנו בתוך השמורת טבע, כמובן שמותר לנסוע פה עם ג'יפ, אבל יש שלטים, אסור לרדת בעצם מהשבילים המסומנים. אז אם אתם מגיעים עם ג'יפ, קודם כל כמובן לא לבד, עם עוד מישהו, וגם לנסוע בשבילים המסומנים. וואי, אחלה טריפ. הזמנו את החבר'ה קצת אלינו לסלון. אחלה מצוקי דרגות. סלון של פלג. אז החבר'ה פה ממש חמודים את האמת, הם בדרך כלל לא נותנים קמפינג בגלל שחנוכה, אבל הם ככה נתנו לנו את המרפסת המדהימה הזו לישון פה. אז נהיה פה יומיים ובעצם מפה אנחנו יוצאים לטיולים, שהראשון היה הטיול שלך עם החבר'ה פה, עבר. עבר מוצלח מאוד. יחסית לזה שהייתם בג'יפ. יחסית לזה. 2 על 4. 2 על 4 עובר. נפרדנו כך. ביי חברים. טוב, הם לא רוצים לזרום איתנו לים המלח, הם הולכים לאכול. אז אנחנו נמשיך לים המלח לבד. הגענו לים המלח. אפשר לשמוע, יש פה חבר'ה שמנגנים לייב מיוזיק. באמת, אנחנו ממש לפני שקיעה, צבעים מדהימים של המדבר. החוף הזה גם הוא חוף ממש יפה תכלס, רק באסה שדי מלוכלך וזורקים פה מלא זבל. בכלל זה מה שראינו פה די הרבה, כל האזור הזה מאוד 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 מלוכלך. ים המלח, כל האזור של המלונות, אנחנו כרגע בחלק הצפוני בעצם, שזה תכלס ים המלח, כל האזור של המלונות, מה שכולם רגילים לקרוא לים המלח, זה יותר הבריכות עידוי, שם כמובן הרבה יותר נקי, הרבה יותר מטופח. מרחק נסיעה ממרכז הארץ, נמצא לו מדבר יהודה. הוא לא חלק מרצועת המדבריות העולמית כמו הנגב, אלא הוא מדבר של צל גשם. יש פה הרבה מאוד היסטוריה, יש פה הרבה מאוד נופים, יש פה טבע, באמת שיש כאן הכל מהכל, יש כאן מלא גם דברים לעשות ולראות, נחלים, מעיינות, שאמורים להיכנס לפרק, אבל כמו שאמרתי, בגלל שזה חנוכה, נעשה את זה בהזדמנות אחרת, גם ים המלח יקבל כבר פרק משלו, שיהיה טיפה יותר רגוע שם, כי זה באמת מקום שאני באופן אישי אוהב, ובכלל התאהבתי בו יותר ויותר בזמן שעשיתי את שביל ישראל, אז באמת שמדבר יהודה הוא קרוב, הוא מיוחד, הוא שונה, ויש פה הרבה מה לראות ולעשות, אז בהחלט שווה להגיע. חבר'ה שפגשנו בדרך, את האמת שאחותי לא תאהב את זה, אבל היה לנו קצת בעיה עם הג'יפ. נראה לי שהקלאץ' קצת התחמם, אבל שרדנו את זה. כמו שאפשר לראות, הגענו למר סבא, למנזר. המנזר הוקם לפני 1500 שנה.
שם המנזר זה על שם הנזיר שהקים אותו. חיים פה כמה עשרות נזירים, לפי מה שהבנתי, בלי חיבור לחשמל, מים הם מביאים איפשהו מהסביבה, הם בעיקר שם יושבים ומתפללים. זו בעצם הנקודת תצפית על המנזר, צריך לנסוע קצת בשטח כדי להגיע. הבנתי שאנשים מגיעים עם פרייבטים, אבל לא מומלץ להשאיר את הרכב איפה שאפשר, כי יש לא מעט פריצות. אז אם אתם מגיעים לכאן, זה סביר להניח שאין ג'יפ ועם אנשים שמכירים את הדרך. אבל תראו את הנוף, תראו איזה מדהים המנזר הזה. נראה כמו איזה צנע ממשחק כעקס או משהו בסגנון. וזה כבר תכלס די סוף המסלול שלנו. טוב, נראה לי שזה סוף הפרק, אנחנו בדיוק יוצאים מהשטח ויוצאים גם ממדבר יהודה, חוזרים למרכז הארץ. לא מה שציפינו, אבל עדיין היה מדהים, פגשנו בעיקר מלא חברים טובים, שזה תמיד כיף, ויצא לטייל בארץ, שזה תמיד כיף, לא משנה איפה זה. פרק הבא, אין לי מושג מאיפה זה, אבל יש סיכוי טוב שזה כבר לא עם הארץ המדהימה שלנו. יש לי כמה רעיונות, אני מבטיח לעדכן בסטורי. סלמת.